הלו גייס, כאן יום, בעוד סרטון חדש שרק עכשיו הגעתי הביתה מבית ספר, והיום אני הולך לעשות סרטון של FNF אירובריין. בואו נראה את זה, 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 זה. כי הנה המחשב טוען. חכו שנייה. וחזרתי אליכם, הנה פה, הולכים פה, לא, לא סקינדקס, התבלבלתי, בוא נחזור אחורה, הולכים לפה, פה, הנה, עכשיו, רגע לשומעים. שהצלחתי את זה, רק שתדעו, אני שיחקתי מלא פעמים אתמול בערב ולא הצליח, לא הצלחתי. ועד קורס. הומה! מה זה? Thank you.
רול? מטרול! מטרול! איך יש טרול? 3, 2, 1, בסרט האמיתי לא היה טרול. 3, 2, 1 Thank you.
מחוז, ארץ זה קשה. 3, 2, 1, תראו מה יקרה עם זה. תראו, זה מצחיק. 3, 2, 1, חייבים לצע.